ועכשיו אני הולך לקבל מקלחת צוננת, לא אני אישית, אולי גם, אבל כנציג התקשורת הישראלית, נגיד לילה טוב לרן ארנבו, מראשי המחאה, אתה מפרסם פוסט שהופך מאוד ויראלי. בעצם נגדנו התקשורת, אתה כותב שם בין השאר, שוק התקשורת הישראלי הוא בדיחה, כשל שוק, טרגדיה שמובילה לקריסה ערכית של מדינה, פשיטת הרגל המוסרית של ראשי חברות החדשות בישראל, לא פחות חמורה משל העובדים הנרצעים, העבדים הנרצעים של נתניהו בכנסת. חס וחלילה העובדים. מה, למה בעצם? מה, אחרי הנאום, בעצם להראות את הנאום, זה מה שהקפיץ אותך? להראות את הנאום פעם ראשונה? תשמע, קרה... חדשות 12 נתנו אתמול 41 דקות. מניח שגם 13. 32 סדר גודל. כן. של נאום תעמולה. מלא בשקרים, מלא בשקרים, בשידור חי, כשלערכתי הגיע אחרי סט של הפגנות, שיצאו אליהם מאות אלפים ולא קיבלו את הרבע זמן מסך, והשאלה היא בסוף, ואין לי טענה אליך לרער, תודה שאתה נותן לי להגיד את הדברים האלה בטלוויזיה, גם אין לי טענה לרוב העיתונאים. יש לי טענה למי מנהל את חברות החדשות של ערוצי התקשורת הגדולים בישראל, למה האנשים שמנהלים הם האנשים? Mind you, המנכ"לית שכמעט הגיעה לפה, שאין לה שום רקע עיתונאי, ואיך הגענו למצב שהרשות הרביעית, כי התקשורת החופשית בדמוקרטיה מערבית היא הרשות הרביעית, יש שופטת, מבצעת, מחוקקת, ותפקידכם להיות כלב השמירה של הדמוקרטיה, והרשות הרביעית קרסה. קרסה. רגע, אבל שנייה, אני רוצה כן להתעמת איתך, גם אם זה לא מופנה אישית כלפיי. קודם כל, שידרו את הנאום של נתניהו. היום, למשל, ראיתי במקרה את התוכנית של רביב דרוקר, עמד וניתח ופירק את השקר אחד-אחד. שנייה. כן. הראו גם את הנאום של גנץ ואייזנקוט. כן. והראו, הראינו, בלי סוף, את ההפגנות בגלים פתוחים, בשעות שידור חסרות תקדים, שמעוררות הרבה ביקורת, דרך אגב, אצל מי שמתנגד להפגנות. השאלה אם אתה רואה את עצמך כתקשורת של חצי עם. כן, אז אני אומר לך דבר, זו הגדרה מצוינת, שאלה מצוינת. כי קודם כל אני אגיד לך דבר אחד, ראית פעם, במשך שנה וחצי, שידור של נאום, של הפגנה? היו עשרות אלפי כאלה. ראית פעם אחת בטלוויזיה שידור של נאום? אני חושב שראיתי, שקמה ברסלר נעמה ב... בחי אני מדבר. לא, לא ראית. בימי שיבוש וב... אני אומר לך שלא ראית. עכשיו, אני אגיד יותר מזה. אנחנו, הטענה היא לא כלפיך ולא לכינים של מצוינות, כמו רביב דרוקר, שמנסים לחבוט אותם, אז אתה לא יכול להשתמש בו כשמורידים לו את התוכנית. אבל זה לא רק הוא, עושים את זה גם במעברות החמישות. אבל אני אסביר משהו יותר עמוק. בסוף, אתם, תפקידכם, הוא לא לייצג את העם, אלא לשמור על הדמוקרטיה הליברלית. לזה המציאו תקשורת חופשית. כן. יש פה ראש ממשלה, אבל יש... שנייה, כן. שתוקף אתכם. כן. מה זה תוקף אתכם? מסית נגדכם. כן. עד כדי זריקת בקטב לבית של דוד ורטיים. כן. לא מתראיין לתקשורת הישראלית בזמן כן. מלחמה למעלה משנה, וכל פעם שהוא עולה כי בא לו, הוא מקבל כן. 35 דקות. אבל אם אני, אם אני... בארצות הברית עם טראמפ כן. לא עשו את זה, כן. כי הבינו שהוא, טראמפ, תוקף את הדמוקרטיה. עכשיו, נתניהו בסוף תוקף אותך, לך לא כן. יישאר פה מקום לא, עבודה עוד מעט. לא, אבל אני אגיד לך מזווית אחרת. אני אגיד כן. לך מזווית אחרת. אם אני מחבא אתמול את נתניהו, אתה יודע למי אני עושה את השירות הכי גדול? אתה לא מחבא אותו. אתה יודע למי אני עושה את השירות הכי גדול? אני מחבא אותו. אתה לא שואת, מחבא אותו. אתה אומר לי לחבות אותו. לא, אני אומר לך שלא חייבים לפסק רגליים ולשים שידור ישיר. אבל זה מה שאתה אומר, אוקיי. זה נעשה גם בארצות הברית. אם אני לא הברית, משדר, אם אני... זה נעשה שנייה, גם בארצות הברית, רגע. כשטראמפ היה מגיע באופן קבוע בעיה, ומשתמש אבל שנייה, בתקשורת. תן לי לסיים את הטיעון. אתה יודע את מי אני אשרת? אם אני לא אשדר את הנאום שלו ויתעלם מהנאום שלו? אותו עצמו בראש ובראשונה. למה? כי החלום של מי שכיתב פה את התקשורת, שיהיו ערוצים לאלה שמדברים חצי אמת לחצי מוח של חצי עם ואלה, זה זה שרוצה שתאמינו רק לחצי שלכם, והחצי השני לא קיים. ואני לא חושב שכשמציגים, משתדלים לפחות להיות מאוזנים, לא נזלזל באינטליגנציה של הקהל שלנו, שידע גם לזהות שקרים. אני מקבל את זה, אבל אני אומר לך משהו חשוב. משהו קרה בתקשורת הישראלית, כי התקשורת הישראלית, בגלל הגודל של המדינה פה, איבדה מודל עסקי. בתקשורת הישראלית עברה אולגריכיזציה קיצונית. יש לך ערוצי תעמולה שיושבים בהם מירשווילי ושלדון ששפך פה מיליארדים, אבל גם אצלכם,
אוקיי? בעל הבית שלך הוא מיליארדר שיושב בלונדון, אין לנו מושג למה הוא מחזיק, זאת אומרת, יש לנו מושג. כן. קוקה קולה יושבת ושולטת בחברת החדשות הכי גדולה בישראל. מה שקורה פה זה שבסוף היום, האנשים שמנהלים את ארגוני החדשות, ואתה רואה את זה, כן. כי זה קורה אצלך בבית, כן. ב-as we speak. אני רואה את זה, תשמע, זמני הזל, אבל כל דרך שבה אני אעצור אותך, עכשיו תראה כי אני מצנזר את הביקורת. נכון, את אבל זה לא נכון. לא, אז אני רק אסיים ויאמר, כן. שבסוף היום, לא אתה, כן. בעלי הבית, okay. אתם בגעתם או בוגדים בתפקידכם ההיסטורי. הביקורת ברורה, וכן חשוב להשמיע אותה דווקא כאן, בטלוויזיה, רן ארנבות, תודה רבה. מיד אחרי האודישן ראיתם את זה, באמת מצמרר.